Lord, listen to me. נראה בעזרת השם יתברך כמה לימודים מהפרשה. כל דבר אפשר להוציא הרבה הרבה וללמוד הרבה הרבה. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודעתן ואבירם בן אליאב ואון בן פלד בן ראובן, ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200 נשיאי עדה, קרי מועד, אנשי שם, לא יאומן, לא יאומן, 250 נשיאי עדה, ראשי סנהדראות, ויקהלו על משה ועל אהרון ואמרו עליהם, רב לכם, ככל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם, לא יאומן. קורח שפיקח היה, ולא רק פיקח, אלא קורח מנושאי הארון היה. דהיינו שהוא היה מרים את ארון הברית. ארון שמונחים בו לוחות ושברי לוחות וספר תורה, הדבר המקודש ביותר. הוא יש לו חלק ונחלה בדבר. הוא נושא ומרים את הארון. והנה קרה מה שקרה, והם באים בעלילות דברים נגד משה ונגד אהרון, לא יאומן כי יסופר. וגם איזה טענות טוענים עליהם, לא יאומן, לא יאומן. ויאמרו, מה הם אומרים להם? רב לכם, את הכל לקחתם לעצמכם, את כל המשרות, את כל העניינים לקחתם לעצמכם, אחיך הכהן גדול ואתה מלך, למה אתם עושים את זה? ככל העדה כולם קדושים, כולם עמדנו עמד הר סיני, שמענו אנוכי השם אלוקיך, ובתוכם השם, קדוש ברוך הוא משרה שכינתו בינינו, ומדוע תתנשאו על קהל השם? איזה טענה, לא יאומן, לא יאומן. מה זה מדוע תתנשאו על קהל השם? אומר התרגום אונקלוס, ומה דן אתון מתרברבין על קהלה דה השם? אתם מתגאים, מתרברבים על כלל ישראל, לא יאומן. קודם כל צריכים לחזור ולשנן ולהזכיר את הדברים הנוראים שמלמד אותנו רבנו הגדול בעל חתם סופר זצ"ל כאן בחידושיו על התורה. הוא עומד על שאלה, אומר, מדוע ולמה ומה הייתה מה לקורח, קראו בשם קורח, למה? טוב, למה שלא יקראו? כי יש לנו כלל. אומרת הגמרא במסכת יומא, כמדומן עם דף ל"ח, ל"ט, לא מסכינן בשמיו דרשיעה, שם רשעים ירכב. ומה זה מתבטא? שבשמות של רשעים לא בוחרים אנחנו לקרוא לבנים שלנו. אומר, קורח הוא לא הראשון שמופיע בתורה, יש עוד אחד לפניו קורח, מהממזרים של עשיו, אתה מבין, מהאלופים שלו, אז כתוב שם אלוף קורח, אתה מבין? אז איך ומדוע קראו לקורח בשם הזה? ואומר דבר נורא, ואולי זה רומז את התורה. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, פירוש, השם הזה קורח שנתנו לו, זה לקח את כל המעלות שלו ואת כל הזכויות שלו ואת כל המעמד שלו, למרות שהוא בן יצהר ובן קהת ובן לוי, ולכאורה יש לו כזה ייחוס, הסבא שלו זה לוי וקהת ויצהר וכולם אנשי שם, בעלי מדרגות רוחניות, לא הועיל כלום. ויקח קורח, צריך להיזהר לא לקרוא בשמות הללו הרשעים וכיוצא בזה. מאוד יש להרעיש על זה שהיום כל אחד רוצה שמות חדשים וחדשים שלא שמענו מעולם. כמדומי סיפרתי פה באחד השיעורים לפני הרבה שנים, היה איזה שכן, שם איפה שהיינו גרים, נולד לו בת או נכדה, אני לא זוכר, ועשו מועצת מלחמה. מה זה מועצת מלחמה? ישבו כולם, איזה שם לבחור לה. כולם באו ביחד עם תנ״ך וקורקדנציה לחפש איזה שמות מתאים לקרוא לבת הזו. ואמרו לי, אתה מה אומר כבוד הרב? אמרתי, תסלחו לי שאני שואל, איך קראו לסבתא? לא זוכר, מול רבקה או מרים, אני לא זוכר. אז אמרתי, אז מה הבעיה? תקראו לה על השם של האמא, על הסבתא, מה יקולה? מה יושבים פה כולם? כאילו עכשיו מלחמת עולם, יושבים כולם ביחד.
אמרו, לא, אנחנו צריכים שם מודרני, שם מודרני. מה קראו לבסוף, אני לא יודע, כמדומני כפתורית או כפתור, איך שתרצו, לא בטוח, אבל מה זה ועל מה זה? מה חסר בשמות הקדושים שלנו, אברהם, יצחק ויעקב, לא טוב? ושרה ורבקה ורחל ולאה, לא טוב, מה קרה? רק לחפש כל מיני, כל אחד משהו יותר משונה, זה עדיף, כפתורית, השם ישמור. אז אני לא יודע אם זה השם או החליטו בסוף שם אחר, אני לא זוכר. אבל ויקח קורח, אומר רבנו החתם סופר, זה עשה דברים נוראים, שהוא אומר, יכול להיות שזה היה בעוכרו, שאיך בחרו, באמת זה פלא, איך בחרו שם כזה, שהוא שם של אחד מהאלופים של עשיו, לא מצאו את מי, לא מצאו שם אחר, זה פלא באמת. הוא אומר, ויקח, זה לקח לו את הכל, זה קלקל, לא יעזור לו, שהוא בן יצהר, והוא בן קהד, והוא בן לוי. וקיים אלן, ששלוש דורות, שהוא ובנו ובן בנו עוסקים בתורה, שוב, אינה, שוב התורה אינה פוסקת נזרם, כמו שאומרת הגמרא, ועם כל זה לא הועיל מאומה. כי שם זה דבר חמור, שם לא מזכין ושמע דרשי, צריך לדעת את זה ולריש על זה, שהם מחפשים כל מיני שמות. הכל פנים, אז עוד יש הסברים אחרים איך קורח הגיע למצב הזה. הרי אמרנו שהוא מנושא אהרון, זה לא מילתא זוטרתא, נצנצה בו רוח הקודש, כתוב בחז"ל. והנה הגיע למצב כזה שהוא חולק על משה רבנו, לא מובן. אז מסבירים גם כן שהפסוק מנמק ומסביר איך אפשר להגיע שאדם שהוא בעל מדרגות רוחניות גבוהות, נושא אהרון, רוח הקודש, קורא מה שקורה ולא פחות ולא יותר בא וחולק על משה רבנו, עושה מחלוקת נוראה, פלא, מה התירוץ? ודעתן ואבירם, כשיש את דעתן ואבירם אז אל תטמע, אם הם נמצאים בתמונה אז הוא כבר הכל אל תשפיר. דעתן ואבירם, העולם שואלים, גם הזכרנו את זה באחד השיעורים, הרי דעתן ואבירם יצאו ממצרים, בפלא, למה יצאו ממצרים? הרי כל הרשעים מתו במכת חושך, אז לכאורה, איך אמרנו בשיעור פעם, הם היו צריכים להיות מעשרה ראשונים. היו זכינות מעשרה ראשונים שימותו, אז איך הם יצאו? אז הבאנו בשם הקדמונים, המיוחס לראש ועוד, שמי מת במצרים? מי שהתייאש מהגאולה. מה, אנחנו נצא במצרים? מה פתאום? כבר אנחנו פה 200 שנה. אני העבד, ואבא שלי העבד, והסבא שלי העבד, והסבא של הסבא שלי העבד. כולנו עבדים, פה עובדים בנו עבודת פרך, שבר גוף ונפש, ואתה אומר לי, יוצאים, יוצאים. מה, תעזוב אותי מהדברים בטילים הללו. נתייאשו מן הגאולה, מי שנתייאש לא זכה, אז הוא נשאר שם. דעתם ואבירם, אומר הראש במיוחס לראש, באמת היו רשעים, אבל הם לא נתייאשו מהגאולה. הם אמרו כן, יהיה גאולה, אנחנו מאמינים שנגאל, אנחנו נצא. רעים וחטאים, עם כל זה. למדנו, ככה כתוב בקדמונים. אבל אומרים, כמדומני, לא זוכר בדיוק, אולי בשם הגאון הנציב מוולוז'ין זצ"ל, שהוא אמר, השם יתברך, בדווקא השאיר את דתן ואבירם. למה? שמא יקום אחד במשך הדורות ויגיד, רגע, מי אמר באמת שאלה שמתו מכת חושך היו רשעים? אולי היו צדיקים? אמר הקדוש ברוך הוא, תשמע, תשמע חביבי, אני משאיר שניים מהרשעים שישארו, והם יהיו בגדר כל דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל למד, לא למד יצא, אלא כלל כולו יצא, הנה לך דתן ואבירם, ותבין מי היו החברים שלהם שנשארו שם במכת חושך. כך אומרים, וזה הכלל, אם אדם רוצה לדעת עם מי הצדק, תחפש דתן ואבירם ממי נמצאים, אז תדע שהשני צודק. זה כלל גדול בתורה. זה כלל גדול בתורה. דתן ואבירם קלקלו והרשיעו מה שאין הפה יכול לתאר. ולא אני הקטן אומר את זה, אלא כמדומני כבר הקרינו פה פעם את הדברים הנוראים של האור החיים הקדוש. רבי חיים בן עטר, קדוש השם, זכותו יגן עלינו על כל ישראל אחינו, הוא אומר את זה, לא כאן בפרשה, הוא אומר את זה בפרשה הבאה. שם כתוב, נקרא לקמן, בפרשת פנחס, עוד פעם חוזרת התורה שם על העניינים הללו. אלה משפחות הראובני, הרי הם היו מראובן. מה? ובני פלו אליאב, ובני אליאב נמואל ודתן ואבירם, דתן ואבירם, הוא דתן ואבירם, קרעי העדה אשר הצו על משה ועל אהרון בעדת קורח בעצותם על השם,
ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם, ואת קורח במות העדה, באכול לאש את 50 ו-200 איש, ויהיו לי נס. שם, שואל האור החיים, לקמן, שואל את זה, שואל שאלה נכונה, מה כל החזרה הזו? מדוע התורה שמה, לקמן בפרשת פנחס, צריכה לחזור לנו על העניין הזה של קורח ועדתו? כבר קראנו את הכל פה, ברחבה, בפרוטרות, היה מספיק שיגיד שמה את הצאצאים שלו, שבני אליאב, נמואל, בדתן ואבירם, ונגמור בני שמעון למשפח אותם. לא, התורה עוד פעם חוזרת. כל הסיפור, מי דתן, מי זה אבירם, קרי העדה, אשר יצאו על משה, הם עשו את המחלוקת על משה רבנו, הם בהצותם על השם כשעשו את האסיפה והמחלוקת, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם. טוב, כבר שמענו, למדנו פרשה שעברה, למה צריך לחזור? השאלות האלה עומד האור החיים לקמן, ויקרא את לשונה התורה. צריך לדעת, הוא דתן ואבירם, מה בא פסוק זה ללמדנו? מה, סתם כתבו, אין דבר כזה. כל אות וכל קצה אות בתורה הקדושה הוא בא ללמד. אבל שמה עזרה התורה את הפרשה הזו? ואם להודיע שהם הם האמורים במעשה קורח, שהם דתן ואבירם המפורסמים, אנחנו יודעים את זה. אין לטעות, שהרי לא היו דתן ואבירם אחרים בני אליאב. בני אליאב, אלה דתם ואבירם, אומר לך דתם בני אליאב, אלה הם. ועוד, יותר מזה הוא שואל, בכלל לא היה צריך להזכיר אותם. למה? הרי כמו שלא הזכיר את שאר המשפחות שספו תמו, היו משפחות, לא נשאר מהם שרידים, לא נשאר מהם צאצאים, אז לא הזכירו אותם כמה פרשה, כמו שאומר רש"י, אז גם אותם, כולם נבלעו באדמה, הם ובניהם ובנותיהם, נשותיהם, כל המשפחה, אז נגמרה המשפחה הזו מכלל ישראל. אבל מה צריך להזכיר אותם בכלל? כמו שאר המשפחות שלא מנו אותם ולא הזכירו אותם כאן במניין של פרשת פנחס, אז גם אותם לא. ועוד, אומר האור החיים הקדוש, עוד דיוק נכון, למה העריכה התורה בדברים הללו אשר יצאו על השם, בעצותם על השם? של מה הזכירו את זה? ונראה, אומר האור החיים דברים נוראים, לא בא כתוב כאן אלא לומר שהם הם היו הסיבה לכל מעשה קורח. אם לא היה מישהו שבחש בגדרה והלהיב את השלהבת, לא היה קורח חולק על משה רבנו. הרי אמרנו, הוא לא היה כתילקנה באגמה, הוא לא היה אפס אפסים. נושא אהרון היה, נושא ברוח הקודש, הרבה מעלות. אבל לפעמים יש הרשעים שהם מתלווים, והם הם המסיתים והמדיחים והמחממים, וכך הוא אמר וכך הוא עשה וכך הוא מתכנן וזה וזה. כשנמצאים דתן ואבירם במחנה, זה צרה צרורה. אומר האור החיים, בא לומר הכתוב אלא לומר שהם הם היו הסיבה לכל מעשה קורח. כלומר, אם לא היה את שני אלה, דתן ואבירם, אז באמת יכול להיות שקורח לא היה עושה כלום, הם מקבל את הכל באהבה וגמרנו. אבל מי פה שהוא כל הזמן מקנטר ובוחש וכו', זה דתן ואבירם. ויחפוץ השם לפרסם הרשעים, למה התורה חוזרת עוד הפעם בצותם על השם וכו', שהם סיבה לרשע, הם פעלו ועשו מה שעשו, הם סיבה לרשע שנעשה. הוא אומרו, הוא דתן אשר יצאו, פירוש יצאו פועל יוצא, הם שגרמו לאחרים לעשות מחלוקת, הם שגרמו לקורח ועדתו לחלוק על משה רבנו. פירוש הצו את האחרים על השם ועל משה עבדו. וכן פירש רש"י, למדת שהם המחטיאים את העדה. מי זה שגרם את כל הקלקול? הרשעים. מפה אנחנו לומדים כמה צריך האדם לברוח ולהתרחק עד קצה האחרון. אי אפשר לשבת במחיצתם, אתה לא יכול לדעת מה הם זוממים ומה הם עושים ומה בסוף יוצא, שכולם יחד נאנשים. זה קורח ועדתו, הם המחטיאים את העדה. וגם אומר האור החיים הקדוש, את קורח אפשר שהם יחטיאו אותו, גם את קורח עצמו הם פעלו שקלקל. ואף על פי שאמר הפסוק ויקח קורח, שלכאורה פשט הפסוק נראה שהוא מעצמו עשה את זה, לא שאחרים באו והסיתו אותו והדיחו אותו וחיממו אותו לעשות, הוא אומר זה לא ראיה, אפשר שלפני זה קדם מהם קורח לקח. למה? כי מקודם הם באו ולחשו לו באוזן ואמרו לו כך וכך, תראה מה עושה משה רבנו, לקח את הכל לעצמו, מה הוא עשה לך, לא נתן לך כלום, אתה לוי והוא אחיו כהן ואחיו כהן גדול וכו'. הם פעלו עד שזה נכנס בליבו ואז ויקח קורח.
לא מצד עצמו, אלא מצד ההסתה הקודמת שהייתה שם. ולעולם הם יצאו אותו. לכן כתוב פה ההדגשה הזו שהתורה אומרת שהם יצאו על משה וכו'. הם יציתו את האחרים. ומה שהמשיך הפסוק ואמר, בתפתח האדמה ותפסה פיה וכו'. למה זה? למה כתוב פה? הרי כבר כתוב בפרשת קורח. אומר, גם בא ללמדנו שמה שקורח נבלע באדמה בפרשה שלנו, וגם מה שהאש אכלה את ה-250 איש, הם היו הסיבה למאורע מתחילה ועד סוף. כל מה שקרה, הכל, מכל, עם כל הפרטים, זה הם. הלמדת שגם שנקהלו היהודים על משה, בפרשה שלנו, באו ונקהלו כולם, מה שבאו נקהלו על משה ועל אהרון, היו הם חוזרים. באמת, הם היו חוזרים ולא היו עושים את המעשה הזה של המחלוקת. רק כיוון שהיו שם שני הרשעים האלה, דתם ואבירם, כך הוא קורא להם, והם עשו. וראיה, אומר, אל תחשב שאני אומר סתם, אני אומר לך את זה עם ראיה ניצחת. מה ראיה? מישהו קורא בפרשה שלנו, משה רבנו כל הזמן הולך אצל מי לפייס אותם ולהשקיט את המחלוקת. למי הוא הולך? דתם ואבירם. לא ראינו שניגש לקורח, למה? וזה לך הראיה, זה האות המופת. כי האיש משה לא היה משתדל לרצות אלא את דתן ואבירם. תקרא בפסוקים, תראה. דכתיב, וישלח משה לקרוא לדתן, דכתיב, וילך משה אל דתן ואבירם. הרגיש משה שהם, שבהם הדבר תלוי. הם פה הכוח הפועל. אם אני אצליח להתפייס איתם ולפייס אותם שכל יהיה בשקט ובשלום, נגמרה המחלוקת. לכן משה הולך, הוא בעצמו תורח לדתן, לאבירם, אולי יהיה שלום. הרגיש משה שבהם הדבר תלוי. ולפי זה אומר האור החיים, מעתה נפשות כל המתים, כל אלה שמתו, קורח ועדתו, הם משפחותיהם, אם הם הילדים, אם הכל, כל אלה, מי השם, במי זה תלוי? תלויים בשני הרשעים ההם. ויש בזה לימוד זכות על קורח ועל 250 איש, וכך תמצא לקמן בפרשת עקב, אשר עשה לדתן ואבירם. את מי מזכירים? דתן ואבירם. למה אתה לא מזכיר את קורח? הרי לכאורה הוא הבר פלוגתא. לא, אינו מזכיר במאורע אלא דתן ואבירם. ועכשיו אומר האור החיים, נוכל לפרש, ליישב את המקראות שהגמרא בסנהדרין מקשה הדדה. אמרו שמה, הדת קורח אין להם חלק עולם הבא. מי הכוונה? על דתן ואבירם. ומה שאמרו שם, שהרי חנה התפללה ואמרה, מוריד שאול ויעל, מוריד לשאול, אבל גם יעלה אותה. על מי הכוונה? הכוונה על שאר העדה. קורח, 250 איש ושאר העדה. אבל מה שאמרו שאין להם חלק עולם הבא, על מי הם כיוונו? דווקא על דתן ואבירם. ובזה מתיישב גם כן, לפי האור החיים הזה, מתיישב הפסוק עדי כתף. בספר תהילים, דוד המלך במזמור קובב, הוא מתאר מה שעשו ישראל במדבר, איך בורא עולם גמל איתם כל טוב סלע, ומה הם עשו, מה שקראנו בפרשה. ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש השם, תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכעס על עדת אבירם. מה הפירוש? יש פה שאלה גדולה, כמו ששואלים, רש"י שואל את זה, והרד"ק, כל המפרשים. אם נאמר שקורח הוא הבעל המחלוקת, אז איך ייתכן שלא מזכירים אותו? מדברים רק על ותכעס, תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכעס על עדת אבירם. איפה קורח? אז רש"י אומר, מפני כבודם לא יזכירו. כל המחלוקת וכל הטענות וכל המענות, וכמו שהמפרשים אומרים, ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש השם. יש אנשים בעלי מחלוקת, בעלי נרגנות, שעל כל דבר הם מלעיזים. מה זה ויקנאו למשה במחנה? אומרים, תראה, משה רבנו הוא כל היום יושב בישיבה, לומד תורה, מלמד תורה לאחרים, כל היום בישיבה. זה? מה פתאום? זה התפקיד שלו? הרי הוא המנהיג שלנו. הוא צריך לבוא למחנה. הוא צריך לבוא לראות מה חסר לנו, לדאוג לנו. כל היום יושב בישיבה, מלמד תורה, מלמד תורה. הוא והתורה שלו, הוא והתלמידים שלו. הוא צריך לדאוג למחנה. הרי הוא המנהיג, הוא צריך לדאוג לנו שיהיה חשמל, שיהיה לנו מים, שיהיה ביוב זורף וכו' וכו'. אתה מבין? הוא, זה התפקיד שלו, לא הוא המנהיג. מה כל היום יושב בישיבה? זה הטענה על משה. אחר כך מה הם אומרים?
לאהרון קדוש השם. מה המידה של אהרון? הוא אוהב שלום ורודף שלום ומביא שלום בין איש לאשתו, בין עד אל זה. אומרים, מה זה אהרון כל היום עושה שלום? הוא צריך לשבת קדוש השם, הוא צריך להיות קדוש, צריך כל מבעול מועד. מה פתאום שיוצא משם? כל הזמן תראו אותו, הולך עושה שלום לזה, עושה שלום לזה, מביא שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בקרבן התורה. זה לא התפקיד שלו. תפקיד של כהן, כהן גדול, הוא צריך לשבת כל היום בבית המקדש, במשכן, מייחד ייחודים, הוא ובורא עולם. אז על כל אחד נוצאים טענה, על משה טוענים, למה הוא לא במחנה, למה הוא יושב בישיבה, למה מלמד תורה לתלמידים, לא אכפת לו מאיתנו, אתה לא רואה מה שיש לי, יש לי מן, ויש לי סלב, ויש לי ענני כבוד, תמיד טענות יש לו. ועל אהרון, למה הוא עושה שלום? הוא צריך לשבת בבית השם, הוא צריך לשבת בבית המקדש, אלה בעלי הטענות. אז מה כתוב פה? כתוב פה דתן ואבירם, למה לא הזכירו את קורח? תירוץ, כמו שאמר רוחיים הקדוש, הם הפועלים. יש רשעים שאם הם לא היו, כמה היה טוב. אבל כשהם המסיתים והמדיחים, לכן צריך האדם לברוח מכל בעלי המחלוקת, מכל המחרחרי ריב ומדון, שזה הנחת שלהם וזה השמחה שלהם. הנה, עוד מחלוקת, הנה, עוד קטעה, פעלנו. עכשיו זה מדבר על זה, ועכשיו מדבר על זה. שם ישמור, גיהינום קלה והם אינם קלים. האנשים הללו, בעלי המחלוקת, היום ונורא. היום ונורא, אין לך דבר רע מזה. החפץ חיים זצ"ל מעריך בהרבה מקומות בקלקולים של הדברים הללו, שיש כאלה שהם יודעים בדיוק איפה ללחוץ, איפה לדבר ואיפה להרגיז את השני כדי שתהיה מחלוקת, ואז יושב, נעשית מלאכתי, מה שרציתי. רחמנא ליצלן, רחמנא שזבן, מהאנשים הללו, אוי להם, בעולם הזה או בעולם הבא. צריך להיות באמת כמו אהרון, אוהב שלום ורודף שלום ועושה את כל האופנים להגדיל שלום. מחלוקת רע מאוד. אמרתי פה פעם בשם השלה הקדוש, מה שמעתי מהחרבון שיהיה, מחלוקת אותיות חלק מת. אין בזה שום ברכה, שום תועלת, שום דבר טוב, משהו שיצא, משהו, כלום, כלום, חלק מת. נורא נורא, הנה אתה רואה אנשים גדולים, הפסוק מעיד עליהם תוארים, לא סתם אומר לך שהם היו קרואי מועד, אנשי שם, לא סתם, אתה מבין, ראשי סנהדראות, אנחנו לא יודעים מי זה, נשיאי העדה, קרואי מועד, אנשי שם. רש"י מפרש מה זה, מה זה קרואי מועד, שיחסים לאוהל מועד, שקוראים להם. והלך עשה את המחלוקת, הגביש אותם תחלת ועשה מה שעשה, ליצנות, כי בכוח הליצנות היא, כמו שאומר מצד שרים, לדחות את כל דברי התוכחות. ליצנות אחת דוחה מהתוכחות, מהתוכחות, אפילו שהוא כבר שמע תוכחות ואפילו כבר קנה אותם וחדרו ללבבו, יבוא ליצנות אחת, תבוא ליצנות אחת, יבטל את הכל. זה נורא, זה היה הכוח שלו. כמו שבחזר כתוב תיאורים, פעם הקראנו את זה במדרש בילקוט שמעוני, איך שקורח עשה כל מיני תעמולה וכל מיני ציורים ושקרים נגד משה, שהוא סיפר שהייתה לו אלמנה שכנה והיה לו שתי בנות וכולי, סיפור מפורסם ידוע, והכל בשביל הליצנות הזו לקלקל, שלא ייכנס הדברי התוכחה, שלא ייכנס מה שמשה מנסה לפייס אותם ולהרגיע אותם, כלום, כלום. זה דבר נורא, דבר נורא. למדנו שני דברים, א', כמה אמרנו שהשם צריך להיות שם קדוש וטהור, ב', תבדוק בחברים, בורח מהאנשים הללו של אנשי ריב ומדון, אנשי מחלוקת, שזה כל עניינם וזה כל מה שהם רוצים. זה מה שלמד אותנו אהרון הקדוש. ועוד הזכרנו פה פעם באחד השיעורים, אני רוצה לחזור על זה, את הדברים שלימד אותנו רב צדוק הכהן מלובלין. תראה, כשקורח ועדתו באים, יש להם טענות. מה הטענה? בוא נעיין מה הם אומרים. ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם רב לכם, רב לכם. מה זה רב לכם? מפרש רש"י עליו השלום, הרבה יותר מדי לקחתם לעצמכם גדולה. אתם לקחתם את כל המעלות ואת כל התפקידים וכל אחד, אתם, אתה ואחיך, אתה מלך, ויהי בישורון מלך, זה משה רבנו, ואהרון עשית אותו כהן גדול, אז הנה אתם הכל, כל השררה שלכם, רב לכם. ולמה אתם עושים את זה? כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, כמו שאמרנו, כולנו הנה מעמד הר סיני, כולנו שמענו את הקדוש ברוך הוא מדבר, פנים בפנים דיבר עמנו, מדוע תתנסו על קהל השם? מה זה תתנסו? אז אמרנו שהתרגום אומר ש... נשיאות לקחתם, מעלות לקחתם, מתרברבים אתם, מתגאים אתם עלינו, מה זה ועל מה זה?
ובצדוק קרקן מלובלין כותב דבר נכון. טוב לחזור על זה ולחזק את עצמנו בדבר הזה. אומר דע, כי בכל מה שאדם נקי, דהיינו שאין לו שום שייכות לדבר, ממש נקי מהדבר, בזה דווקא יעלילו עליו. ומביא ראיות לדבר. משה רבנו עליו השלום, המקרא מעיד עליו, האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר פני אדמה. והבאנו פה פעם, מי שזוכר, מספר שם שמואל, מביא מדרש, כמדומני עבוד הרבי נתן, שאומר, כך הוא מביא גרסה כזו, כף דלת מוקה שחין יש, רחמנא ליצלן. מה הפירוש? יש מוקה שחין, שחין זה מיני הצרת, שם ישמות עמו ישראל מכל דבר רע. מה זה הצרת הזה, החולי הזה הנורא, השחין הזה, אומרת הגמרא, בכתובות וכמה מקומות, זה מין חולי שגורם, רחמנא ליצלן, לנשילת איברים. פתאום נופל לו אצבע, פתאום נופל לו אוזן, השם ישמור. אז יש, בחולי הזה, יש, אומר המדרש, כך הוא מביא שם עבוד הרבי נתן, שיש כפדה לד מיני מדרגות, כפדה לדרגות יש בחולי הזה. נו, תאר לעצמך, חז ושלום, חז ושלום, שאחד נהיה חולה במחלה הזו. נראה לך שהוא מתגאה? אני ואני ואני, נפשו שבורה עליו ונפשו שפלה עליו ביותר. מה יתגאה? עוד מעט מי יודע מה ייפול ממנו, רחמנא ליצלן. יש לו מה להתגאות? עוד מעט נדבר, נפל לו האף. אתה מבין איזה פרצוף זה בלי אף? לא נדבר על זה בלילה. על כל פנים, אז יכול לתראה אותו משתחץ ומתגאה ואני ואני, ופתאום נפשו ושפלה בתכלית. כ"ד מינים יש, ואומר שם המדרש, והייתה נפשו של משה שפלה מכולם. אתה יכול להבין מה זה? זה נרגם בינתנו, נסגם בינתנו מה זה גודל הענבה של משה רבנו. יש הרבה שמחזיקים את עצמם לענבתנים. אני ענב, אני ענב. נמצא זה מתגאה בענבתו, כמו שאמרנו הרבה פעמים. אבל נפשו של משה רבנו עליו ושלום, איך נסביר את זה, איך נקלוט את הדבר? שיש כף דלת מוקה שחין, הדרגות הללו, והייתה נפשו של משה ענבה, ענבה ושפלה יותר מכולם, לא יאומן כי יסופר. מה טוענים עליו? מתרברבים, מתגאים, את כל הכבוד והגדולה לקחתם לעצמכם. זה כהן גדול, זה מלך, זה. כי ככה מידה. הוא מביא ראיות, הוא בצדוק זצל, מביא ראיות. יעקב אבינו עליו השלום, שמידתו אמת, שהוא עשה את כל מה שעשה אצל לבן וכולי על הצד היותר טוב. גנובתי יום, גנובתי לילה, ותראה כל השונאים שלו. מה כשבאים לטעון על יעקב אבינו? מה אומר עשיו? הצדיק הגדול, עשיו, כן. מה הוא אומר? הוא בוכה, שאחרי מה שקיבל את הברכה, הוא בוכה, ויעקבני זה פעמיים! פעמיים הוא עקב אותי, מה זה עקב? רימה וגזל ועשק אותי ועשה לי כל מיני תחבולות ולקח לי. מה? את בכורתי לקח. שקרן, רמאי, נוכל. הוא לקח לך את הבכורה? מי בא ומכר את הבכורה? אתה. אבל עכשיו הוא בא, הדמגוג הזה. את בכורתי לקח, ופה הוא מציא את המטפחת ובוכה, את בכורתי לקח. ולא רק זה, לא זו אף זו, עכשיו גם את ברכתי לקח. רמאי! על מי אומר את זה? על יעקב. שחקוק בכיסא הכבוד, שהוא מידת האמת, הקדוש ברוך הוא אמת ותורתו אמת וחותמו אמת. מה מעלילים עליו? הנה, הסבא שלנו, איך אמרנו, לא נעים לדבר עליו. לבן, לבן, מה, על מי הטענות? על מי? על יעקב אבינו. הוא, לבן והבנים שלו, אותה קואליציה, מה הם אומרים? לקח יעקב אבינו, לקח יעקב את כל אשר לאבינו. ומאשר להבינו הוא עשה את כל הכבוד הזה. באמת, באמת. הרי כתוב כל הרמאויות שעשה לבן. כשהוא לקח ואמר לו יעקב בוא נפריד, תן לי את העדר שלי ויהיה העדר שלך. מה הביא לו? אומר רש"י את הרעות שבצון. את כל הגוססים ואת כל השכיב מרע ואת כל אלה הכבשים שהלכו עם אינפוזיה ועל כיסא גלגלים, את אלה נתן לו. תיקח, זה בשבילך, נראה מה יצא מזה. מה יצא מזה? ברכת השם היא תעשיר. מי שהולך באמת, מי שהולך ביושר, מי שהולך בצדק, אז בורא עולם איתו. ויפרוץ האיש מאוד מאוד, כמו שהוא אומר. הרמב״ם הביא את זה בסוף בכל שכירות, מה שאנחנו צריכים ללמוד מיעקב אבינו הצדיק. אבל מה העלילות? כולם מעלילים. מרמה? הוא גונב?
הוא עושק אותנו, וכל לקחת אבא את העושר של אבינו, ממנו כל הכבוד הזה, כל הנכסים שלו. יוסף הצדיק, צדיק, כמו שידוע, כמו שרש"י מביא, כולם מפרשים, שהוא נקי מכל זיק ושייכות למשהו של פריצות של עריות. מה הטענה? הביא נער עברי. טוב, על מי? על יוסף הצדיק. איך זה? כי ככה זה. כי במה שאדם נקי ואין לו שייכות, בזה כל המעלילים והשונאים יצעקו עליו. בזה יצעקו עליו. על כלל ישראל, שאנחנו זהירים בעניין הזה של דם עד קצה אחרון, אם אני לא טועה, הרמב״ם כותב שיוד בית פעמים חזרה התורה על העזרה של דם. תראה שכן ערוך כמה הלכות מליחה יש, כמה פרטים מפרטי פרטים, איך מולחים את העוף ואיך מולחים את הבשר והדחר כמה הייתה ואחר כך עוד וכו' וכו', בלי סוף. היום לא יודעים את זה, כי רק אוכלים הכל מוכשר כבר, אתם מבין. אבל פעם כשהיו עושים, תשאלו את הזקנים, יספרו לכם איזה מליחה ואיך מולחים, אם בצד הזה, מה הצד הזה. טוב, משל מה? כולו דרבנן, דם שבישלו דרבנן, דם שם דרבנן, מה רוצים פה? תמלח. מה מעלילים על ישראל? עלילות דם. הם לוקחים, משעתים וכו' וכו', עפרה לפומיה. כל הדורות זה כך. בדור שלנו, מי מעמיד את העולם? מי? עסק התורה של בני תורה. אל תקריא בנייך, אלא בונייך. תפרש לי את זה. כל יום אני אומר את זה. מה הפירוש בזה? תראית פעם תלמיד חכם שלוקח בלטות, או לוקח טיט ובונה? לא ראיתי מימיי. לא ראיתי, לא חכם מצוין, לא חכם יהודה שלחו פעם עם בלטות. לא ראיתי, לא לבנים ולא בלטות. אז מה זה בנייך, בונייך? הם הבנאים האמיתיים. הם בונים את העולם, והם מעמידים אותו. ואילו היה העולם מכולו פנוי רגע קט מתבוננות עם קודש בתורה הקדושה, צפו תמו כל העולמות, כמו שיב בנפש החיים שער דלת. רגע כממרי, רגע, כמה זה רגע? זה פחות מלומר רגע. אם היה העולם מקצה לקצה, בלי לימוד תורה של בני ישראל, של התלמידי החכמים, היה הכל חוזר לתוהו ובוהו, וזה כתוב מיד בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית, בשביל ראשית, בשביל תורה. ראשית חוכמה. בשביל זה נברא הכל, וזה הדבר המעמיד. בי ברעם, בי ברעם. ולא, הכל חוזר לתוהו ובוהו. מה מעלילים עליהם? פרזיטים. מה זה פרזיט? חי על חשבון השני. כלומר, שהוא לא עושה כלום. כלום. רק מה? הוא ניזון מאחרים. באמת? בדיוק הפוך. זה שהוא פרזיט צועק על אחרים את זה. כל הפוסל במומו פוסל. כי מי המעמיד ומי המקיים ומי נותן את כל החיים? בנייך בוני. אלה בני תורה, יושבים בישיבות ועוסקים בתורה, ממיתים עצמם בעולה של תורה. עליהם יש טענות ועליהם יש מענות וכו', שוויון בטן בנטל וכו' וכו'. מורש פתרון מעונשו של זה. אתה מבין? לדעת את זה. ככה זה הכלל. במה שאדם נקי ואין לו שום שייכות, וזה השונאים יודעים לחפש, הנה משה רבנו, ואיש משה ענב מאוד שהייתה נפשו שפלה יותר מכף דלת מכיתות של מוכי שחין. מתרברבים, מה אתם מתגאים עלינו? כולנו קדושים, ולא רק זה, אפילו יותר מכם. ככה זה, זה צריך תמיד לחזק אותנו, לא להתפעל, לא להתפעל. לדעת אם אנחנו עושים רוצה לבורא, אז הקדוש ברוך הוא איתנו, הכל יהיה בסדר, הכל קרוב ומכר לך. ברגע שאנחנו שרים ידיך השם רחמנא ליצלן. כל הצורות מתחילות מאז. אז כשאנחנו חלילה פורשים, כי יש ברית, ואם יש ברית בין הבתרים, אז כל אחד צריך לקיים את הברית. יש בחור קרא איתנו ברית. מה? שמעו בקולי, שמעו תורתי, עשו מצוותי, אתן לכם כל טוב סלע. ולא, בשרתם, עבדתם אלוהים אחרים. כל יום אנחנו קוראים בקריאת שמע. מספרים על רבנו הגדול החזון איש זצ"ל, כשהיה מגיע לפסוקים האלה, היו פניו מחבירות. כי סידה היכל, היו פנים שלו לבנות בקריאת שמע. כתוב שם, ואתם מהרה, אפשר להוציא את זה מן הפה. אפשר להוציא את זה מן הפה, אדם קורא את זה, ואתם מהרה, כן, השכן מלמעלה. לכם יש לו גם כוונות, אתה מבין? אבל החזון איש היה מגיע לפסוק הזה, ליבו נפל בקרבו, פחד חדים. אם נשמור את ברית השם אלוקינו, מה טוב לנו? כל טוב סלע, תפתח פרשת חוקותיי, תקרא שם את כל הברכות. ואם חס ושלום להפך, אז להפך. אז צריך להתחזק בדבר ולא להתפעל מכל הלועזים והמלעיזים. דידן הצח, אנחנו נמצאים בבורא עולם, אנחנו עושים את רצונו. זה מוסר השכל מהפרשה שלנו, עוד אחד. ועוד, יש לנו פה גם כן דיוק נורא. אולי הזכרנו את זה אולי בשורים שעברו. מה? אין מחזיקים במחלוקת. צריך מיד לפייס ולא שיהיה מחלוקת. ויאמר משה אל קורח, טוב שמעתי את הטענות שלכם, אתה בכל עדתך יהיו לפני השם, אתה והם, תבוא אתה עם כל הקבוצה שלך, עם כל החבורה שלך, ואהרון מחר,
נבוא, אתה טוען עלינו טענו, בסדר, ישבחו יוכיח. מה? כל אחד ייקח את מחתתו, ישימו כתורת, ונראה מה, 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 מה יהיה. רש"י עליו השלום מביא בשם מדרש רבותינו, למה באמת משה רבנו דחה את זה למחר? הרי לכאורה היה אומר, טוב, שמעתי את הטענות שלכם, שמעתי את מה שאתם מעלילים, עכשיו נעשה את הבחינה. תבוא אתה וכל הקבוצה שלך וכל העדה שלך ותביאו את המחתות, תביאו את הכתורת ונקריב עכשיו ונראה מי הצודק ומי מי, מי המרשיע. למה אמר למחר? אומר רש"י, למה הוא אמר את זה? כיוון שאמר עכשיו שעת מנחה, שותים וזה, אני אדחה את זה למחר, אולי יתבוננו, אולי יחשבו, בלילה אדם יחשוב מה אני עושה, מה אני רוצה, איזה מחלוקת אני עושה, עם מי אני בא לחלוק. משה רבנו, בחיר היצירה האנושית, ראינו את משה רבנו, ראינו איך הוא מסר עצמו על בית ישראל, בעגל, הנה פרשה שעברה, במרגלים, אז אני יודע מי זה משה, דואג לנו, אז אולי באמת יחזור בו, אולי יתפייס. לכן אמר, מחר. כך כתוב פה, שדחה את זה למחר, אולי אמר עכשיו, זה לא הזמן. הזכרנו באחד השיעורים פה דבר נורא שמובא בשם האדמו"ר הקדוש בעל אוהב ישראל מאפטא, היה לפני כ-200 שנה, מובא בשמו בספר הלקוט אוהב ישראל, שאומר, בוא וראה כמה משה רבנו עליו השלום גדול וקדוש וטהור, מה שאין הפה יכול לתאר. שאלנו, מדוע הוא דחה את זה? מחר, תבוא מחר, אתה ואהרון מחר, למה דחה את זה? אומר, כתוב ברבנו ארי, סוד נורא. מה? יש בכוח גדול הדור, צדיק שבדור, לפעול גדולות ונצורות, כגון, וככה כתוב על רבנו ארי שהיה עושה, תלמידו מעיד עליו, מותק בספר קו הישר, שהיה, וגם בהקדמה של רבי יעקב צמח לנגיד ומצווה, שיש בכוח הצדיק להוציא את הנשמה של האדם בחיים חיותו ולתקן אותה, לטהר אותה, לזכך אותה, כמובן לפי כל הכללים, ויחזיר לו אותה, בפרט בלילה כשאדם ישן, וכולם יודעים שאז נשמתו יוצאת ממנו, בבוקר הוא חוזר, מודה לבורא דברה, שיחזרת בי נשמתי, אז יכול הצדיק לקחת את הנשמה הזו ולזכך אותה ולטהר אותה ולקדש אותה ולהוציא ממנה את כל המרעין בישין. לכן משה רבנו אמר מחר, מחר. למה מחר? כי קורח יהיה ישן בלילה ואני כבר אקח את הנשמה שלו ונטהר אותה, וממילא בטלה מחלוקת, יקום מחר טהור, נשמה טהורה, ואין צעקות ואין מחלוקות ואין כלום. אם הוא חוזר בו אומר, די, הדרן בי, טעיתי, חטאתי, עביתי, פשעתי, מחילה, נגמר. זה מה שחשב משה לעשות. גורח ילך לישון, ואז אנחנו נעשה מה שנעשה ונתקן אותו. כך כתוב ברבנו ארי. מה לעשות שגם קורח למד רבנו ארי, והוא גם כן ידע מהסוד הזה. אמר, מה? אני ככה משה מתכנן, לדוחה את זה למחר. הוא רוצה שהמחלוקת תתבטל, שיהיה שלום. לא, אני לא אתן לו את זה. הלילה אני עושה תיקון כרת, אתה מבין? משמר, מה שנקרא. אני לא יושן. וכך רש"י מביא, מלמד שכל הלילה היה עוסק בדברי ליצנות. היה יושב ועושה נאומים. למה צריכים לבחור בי? ולמה אני אדאג לכם? ואיך אני אהיה בעדכם? אתם תהיו איתי ואני אהיה אתכם. מבטיח להם הבטחות מכאן ועד, ועד ועד. ולא ישן. אז אם כן, מה יעשה משה? לא יכול לפעול את הפעולה שהוא רצה. כי גם קורח ידע את הסוד הזה. מה למדנו? שכמה רצה משה לדאוג שהמחלוקת הזו תתבטל מן העולם ולטהר את קורח ושלא יהיה קלקולים הללו. נורא נוראות, נורא נוראות.
והנה, לא נתן יד, לא נתן יד. כי כשכבר התלבש בו היצר הרע, ועומדים אלה השטנים, אלה שמקודם דתן ואבירם, הם לא ייתנו לו. מה פתאום? ברגע האחרון יחזור בו? ברגע האחרון יעשה שלום? מה פתאום? כל מה שפעלנו ועמלנו ודיברנו והשקענו, הכל יהיה לך בטלה? מלחמה עד הסוף. הנה אתה רואה. הנה אתה רואה. מנדל אצלן. כתוב בירושלמי, מלמד שקורח ועדתו היו יורדים בגיהינום ממדרגה למדרגה. זה לא גן עדן שם, זה גיהינום. עד זמנו של שמואל הנביא. שמואל, זה היה הנכד שלו. הוא מהצאצאים של קורח. ועל זה הוא תלה. ראה, נצנצה ברוח הקודש. שיוצא ממני שמואל, שמואל הנביא. מובא בשם רבנו הארי, שהנביא הגדול מכל הנביאים, מי הוא? משה רבנו. ולא קם כמשה, ולא יקום כמשה. הזכרנו לשון הרמב״ם בהלכות תשובה, ואפילו מלך המשיח בנבואה קרוב למשה רבנו. קרוב, אבל לא כמשה. כי קיים עלן, לא קם כמשה, לא יקום כמשה. אחד מדגים על עיקרים. טוב, זה משה רבנו. ומי אחריו, במדרגת הנבואה, הביאו בשם רבנו הארי, שמואל הנביא. אז קורח אומר, תראה מי יוצא ממני, אני רואה, נתנצה ברוח הקודש, שאומר שיש לו התקנה הזו של משה רבנו, רש"י מביא את זה. מה ראה? כך כתוב פה, קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו לבוא במחלוקת על משה רבנו? הרי אמרו רבותינו, מובא בשם האמרי אמת בעל שפת, באדמור מגור הזקן, שמשה רבנו אם היה מוציא את המסווה שעל פניו, הרי כל הזמן היה הולך עם מסווה, כל הזמן היה הולך עם מסווה, ברגע הזה כבר היה הקורח מתבטל, לא יכול, היה רואה פה שהוא איש אלוקים קדוש ונורא, נורא נוראות. אז מה ראה לשטות זו לעשות מחלוקת על משה רבנו? לא מצאת עם מי? אלא אינו התעתו, הוא ראה אבל לא ראה נכונה. לפעמים אדם רואה מהשקפה חיצונה, אבל יבוא, יתבונן, יעיין את זה ויראה שזה טעות. ראה שלשלת גדולה יוצאת ממנו. קורח רואה, צופה ורואה. ששמואל, ששקול כנגד משה ואהרון, בתפילותיו, שמואל הכל פועל בתפילה. וגם כשאמרו לו, עם ישראל, בספר שמואל תפתח תראה, שרוצים מלך, כמו מלכי האומות, לא רוצים את שמואל, בהפטרה של הפרשה. רוצים מלך, לא רוצים שופט, מלך ממש. אז הוא אמר להם, בסדר, יהיה מלך, יהיה מלך. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, לא אותך מה עשו, בי מה עשו. כלומר, בהפטרה. ומה הוא אומר? אף אני לא אחדל להתפלל עליכם. אל תחשבו שאם אתם לקחתם מלך, אז אני יצאתי מהתמונה. אני נשאר, אוהב אתכם, ואתפלל עליכם, ואתפלל עליכם, ולא אפסיק להתפלל עליכם. הביאו הקדמונים דבר נורא. שיש בית מקדש למעלה, מי שם מסתובב כל הזמן? שמואל הנביא, הרי הוא לוי, ולוי עובד במקדש, אבל עומד שם ומתפלל עלינו, שומע? זה העבודה שלו. טוב, כבר עברו שם מאז כבר 2000 שנה, והנה עומד ומתפלל, אף אני לא יחדל מלהתפלל, כי אני כל הזמן אתפלל ואתפלל ואתפלל, למרות שאתם מאסתם בי. אני לא אתפלא, זה שמואל הנביא, שקול כמשה ואהרון בכוח התפילה שלו, לשמואל הנביא. מאיפה זה בא לשמואל הנביא? מאמא שלו. מה כתוב? ותתפלל חנה. אל הנער הזה התפללתי. אמרו רבותינו, שם הסיפור בגמרא מסכת ברכות, שאמר לה אלי, אני אתן לך בן יותר טוב ממנו. שאני הורה הוראה בפני רבו. קיים עלן, המורה הורה בפני רבו, חייב מה שחייב. אז אם כן, אז ילך זה ויבוא אחר תחתיו, ולא סתם, הרבה הרבה יותר טוב ממנו. אביא לך אחד, אילו שבאלוהים שאין כמו. מה אמרה לו? לא, אל הנער הזה התפללתי. מאיפה הוא בא לי? מכוח התפילות שלי. אני עמדתי ובכיתי והתפללתי והתחננתי, ותתפלל חנה, אל הנער הזה התפללתי. בשמואל הנביא היה כוח התפילה של האימא, חנה הנביאה, לכן הוא אומר, לא יחדל להתפלל עליכם. אני לא אפסיק, ועד היום עומד ומתפלל עלינו, שמואל הנביא. מי רואה את זה? קורח! שמואל ממני, גדולה יוצאת ממני, שקול כנגד משה ואהרון. בשבילו אני נמלט. הזכות שלו
היא תגן עליי, היא תציל אותי. כף דלת משמרות עומדות לבני בניו, לוויים. הרי בני הקורח, כמו שכתוב, לא מתו. לא מתו, קראנו בפרשת פנחס, לא מתו. יש לי אני 24 משמרות של לוויה, כולם עומדים, כולם מתנבאים ברוח הקודש, שנאמר, כל אלה בני בנים להמן, שהוא היה מצאצאי קורח. אפשר, כל הגדולה הזאת עתידה לעמוד ממני, ואני אדום, אני אשתוק? מה יש לי לשתוק? מה יש לי לפחד? אני רואה מה יוצא ממני. בא ונשתתף במחלוקת. אף על פי ששמע ממשה שכולם עובדים ואחד נמלט. אומר לו, עכשיו יהיה בחינה, יהיה פה בדיקה. באים 250 איש, קורח מהבלועים ומהשרופים היה. את יודע לך, רק אחד יבחר, השאר חלילה חלילה הולכים לאיבוד. אני לא מפחד, אני לא מפחד. יש לי אני, אילן גדול להישען עליו, יש לי את שמואל, יש לי כבדל משמרות. הרי כך הוא אמר לו, אשר יבחר השם הוא הקדוש. טעה קורח ותלה בעצמו ולא ראה יפה, לפי שבניו עשו תשובה. את זה הוא לא ראה, הוא חשב שזה יציל אותו. לא, מהבנים שלו, לא ממנו, הוא נאבד. אבל משה היה רואה. כך אמרו במדרש תנחומה, ואמרנו פעם באחד השיעורים, למה באמת זכו בני קורח לעשות תשובה ובני קורח לא מתו? דרשו רבותינו שבשעה שהאדמה פצתה את פיה ובלעה את קורח ועדתו, כולם נדרדרו לפי תהום, נבלעו חיים באדמה, רחמנא ליצלן. ואז בדיוק בשנייה הזו שהאדמה בולעת אותם והם נופלים לתוך תהום תחתית, בניו של קורח עשו תשובה. אמרו במדרש, תודה רבה, ישר כוח, אמרו במדרש, מלמד שלא היה להם זמן להוציא בשפתיים, אלא ההרהור עלה בליבם. שומע מה זה? שנייה, לא היה זמן להגיד, חטאתי, עביתי, פשעתי, אני בעל מחלוקת, משה צודק. לא היה זמן לזה. מבלעים באדמה, מדרדרים פתאום. אבל המחשבה, המחשבה בלב היה, טעינו. משה אמת ותורתו אמת. אנחנו הבדאים, אנחנו אנשי הרי והמדון והמחלוקת. בשנייה האחרונה, מה כתוב שם? מלמד שנתבצר להם מקום בגיהינום. פירוש, אמרו רבותינו, כמין תורן, נהיה איזה מין עמוד גדול, גבוה, שהם, בניו של קורח, שלושת בניו, עמדו, ואחר כך יצאו בחזרה אל היבשה, ואילו קורח ועדתו נבלו באדמה. מה הם עושים, אתה שואל? כתוב בגמרא, שההוא לקח אותו, את רבא בר ברחנה, הגמרא במסכת בבת ודף עין ה', לקח אותו ההוא תיעה, אותו בדואי, לקח אותו, אמר, בוא, תא אח ולך בלי קורח, בוא אני אראה לך איפה קורח ועדתו נבלעו, אנחנו משוטטים פה, אנחנו יודעים איפה נמצאים. ומה, יש שם סיפור ארוך, אני מקצר. ומה הוא שמע? אומר תתי אוזן, מה הוא שמע? צועקים! משה אמת, תורתו אמת, והם הבדאים, טעינו, חטאתי, עביתי, פשעתי. משה אמת, תורתו אמת. נו, ומה קורה איתם? פחד הוציא מן הפה. ומאדרי לגיהינום כבשר בקלחת, אומר רשב"ם, כל ראש חודש, כאילו בשר שרוצים שיתבשל טוב, אז מה עושים כשהוא נמצא בקלחת, בגדרה? הם מערבבים אותו, בוחשים. אז ככה גם כן, עוד מעט ראש חודש, עוד כמה ימים, השם ישמור ויציל. אבל בענף של קורח ניצלו. למה? איזה זכות עמדה להם? אומר בילקוט שמוני, הביא את המדרש, מה? כבוד תורה. בשעה שקורח הקהיל קהילות ברבים והיה את כל העם לוקח איתו ודורש להם דרשות של דופי על משה רבנו ועל אהרון הכהן, עלילות ברשע, היו בניו איתו, הם בנים שלו סוף סוף. בא משה להתפייס, בא משה, הם מחזיקים במחלוקת, בא לעשות שלום איתם. ואז היו בניו של קורח בבעיה. צד אחד, אנחנו עם קורח, במפלגה שלו, יש לנו פנקס אדום שלו, אני מבין? מצד שני, אנחנו
תלמידים של משה רבנו, את כל הצורה שקיבלנו, ממי קיבלנו? ממשה. משה למד ולימד את כולם, כמו שאמרה הגמרא בעירובין. ואם נכנס הרב, בפרט משה רבנו, שהוא הגדול שבגדולים, צריכים לעמוד לו. אבל אם נעמוד לו, אז במי אנחנו פוגעים? יש פה בגידה. במי אנחנו בוגדים? באבא. אז נשאל, לא נעמוד. כן נעמוד, לא נעמוד. כן נשאל, לא נשאל. עמדו. עמדו. כבר נולד מלאך מליץ יושר שיסנגר עליהם. כיבדת את החכם, כיבדת את משה רבנו. כבר נולד מלאך סנגור ועמד להם, וכמו שאומרת הגמרא, אפילו 999 מלאכים מלמדים חובה, ומלאך אחד מלמד סנגוריה, שומעים לו אחד מיני אלף, כמו שאמרה הגמרא בשבת. כבר נפתח הפתח לתשובה. ולכן בשנייה האחרונה זכו לחזור בתשובה, וזה עמד להם שמהם יצא שמואל וכבדה למשמורות לוויה, ואמרו בעלי המוסר כמדומן רבי לפיין, בוא וראה מה כוחה של תשובה, שאפילו הרהור תשובה אחד ברגע האחרון הועיל להם. והנה הם בני העולם הבא, כבדה למשמורות לוויה, נביאים, מתנבאים, שמואל, הכל יצא מבני קורח. קורח סך הכל מה קרה? אחר בשנייה. הוא עכשיו צועק, משה אמת, תורתו אמת, חטאתי, עוויתי. אבל חביבי כבר מאוחר, כי אין חשבון בדעת בשאול אשר אתה הולך שם. אין כבר, מאוחר. למדנו מפה מה זה הרהור תשובה כמה פועל כשאדם בחיים, כי כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. אז לזכור את הדברים הללו, כל הרהור תשובה יקר מכל יקר, וכמה הוא פועל וכמה הוא חשוב. ואדם לא יגיד, בסדר, אמרתי, חזרתי, שום דבר. לא, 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 לא. כבר נולד הסנגור שעמד לימינם, ושלושת בני קורח לא מתו, ניצלו. ואלה פלאות, מה זה כוח של יחוד תשובה אחד? אפילו ברגע האחרון שהם כבר בפתאום נופלים, אבל אהנה להו, לא הספיקו להוציא בפה, הועיל להם כבר. עמדנו מפה מה זה כוח תשובה. תמוז, זמני תשובה משמשינו באים, שלושה חודשים לראש שנה, שבוע ראש חודש, שבת הזו. אז צריכים לזכור במה להתעסק, לא בחינם זה יוצא עכשיו. שאדם ידע את הדברים הללו, ללמוד תורה ולכבד תורה, כי כך כותב הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה. שתי מצוות יש בה, ללמוד תורה וללמדה, ולכבד מלמדיה ויודעיה. ואיפה שיש כבוד תורה, יש גם תורה עצמה. וחלילה באותם מקומות שאין כבוד תורה, נאבדה גם התורה, כמו שאמר רבן יונה, יאריך בזה הרבה. עד להתאמץ בדברים הללו, לקחת מוסר, לא להתחבר לרשעים, לא להיות במחיצתם, אוי לרשע ואוי לשכנו. אתה רואה מה שקרה, בני אליאב יחד הלכו כולם לתמיון, אלא תהיה מחבר הטהור, תהיה חבר משה רבנו בישיבה, בנייך בונייך, להתאמץ בלימוד תורה, להתאמץ בכבוד תורה. הנה זה הסנגור, ולעשות תשובה. השם בעזרנו, אמן ואמן. רבותיי, קהל קדוש, יש לנו פה המלצה מגדולי ישראל על תלמיד חכם יקר עם